לאירוע השקה הנוצץ, כולם כבר הגיעו מסורקים ויפים. אבל יום קודם הם העלו תמונה עם שיער פרוע והאשטג התחשמלתי. אז לא, זה לא בעקבות תקרית בטיחות. ככה החליטו בפיאט להשיק את החשמלית החדשה. בין אלה שהתחשמלו תמצאו את מעיין אשכנזי, אדן פינס, גם יעל בר זוהר וגיא זוארץ עם תמונות בלוק לא שגרתי. היית רואה את האופציות האחרות, אתה היית ממש לא מצליח להירדם, כאילו. מה קורה באופציות האחרות? מה? מה קורה באופציות האחרות? סלח לך בפרטי, צו קשה. עוד באו לראות את הפיאט החשמלית החדשה, און רפאלי, האחיות נוי והדר, הדוגמן ברק שמיר שחולק את אותו החלל עם האקסיט שלו רומי פרנקל, הדוגמנית יעל שלביה כאן לבדה, ושברנדון בן הזוג שלה חזר ל-LA יחד עם הכלבה שלו, אלא שנתפסה נוסעת איתו במחלקה ראשונה. כולם הפתעו שגם הכלבה נוסעת במחלקה ראשונה. נראה לך שהוא ייתן לה לנסוע לבד, הגזמת. כשאת באה להגיד בני אח, שייתן לה לנסוע בתיירים. הגזמת, נראה לך שייתן לה לנסוע לבד. השחקן בר ברימר מגיע לבד ומאשר אחרי לא מעט שמועות את הזוגיות החדשה עם הזמרת אגם בוחבוט. אפשר להגיד מזל טוב? אפשר להגיד מזל טוב, כן. מי התחיל עם מי? חד משמעית אני. אני עשיתי את המובים הראשונים. בואי, מה זה המובים הראשונים? זה סודות שאני לא יכול לגלות לאף אחד. היא גם לא רצתה בהתחלה. היא עשתה לי חיים מאוד קשים, שלא תיתה. איפה היה הדייט הראשון? באיזה מסעדה אחרי של 70 פלוס. מישהו שם מכיר אתכם? אף אחד לא הכיר אותם זו. אתה מאוהב? וואה, האמת שאני מאוד מאוהב. ממש מאוהב. כמו שלא הייתי בחיים. אם אני לא אומר לה מספיק, אז שתדע עכשיו. מלכת היופי במיל טיטי העיינה, הוא מגיע עם בן הזוג החדש שלה, צחי פרנקל, איש נדלן, גרוש בן 40. איך הכרתם? הוא התחיל איתי, במסעדה. אולד סקול? היחיד שהיה לו אומץ לבוא ולהתחיל איתי ולדבר איתי. תמיד יכולים כזה לראות אותי, ואז ישלח לי הודעה בדיעבד, או לא יודעת, לנסות להשיג את הטלפון, זה never in your face. אבל כן, הוא בא דיבר איתי. בשבת טיטי תיכנס לבית האח הגדול והסטטוס החדש עוד עלול להפריע לה לפתח רומן בתוך הבית, אולי בגלל זה התשובות של העמומות? את יכולה להכריז על עצמך כמאוהבת? לא, זה עוד מוקדם.